אז ערב טוב לכולם, באמת בחצי שנה האחרונה אני שומע הרבה את השיעורים של הרב, וככה בהשראה, הרבה בהשראה של השיעורים, השיר הבא. כשמסביב יהום מסער וחושך על פני תהום, בימים אשר כאלה כשלא רואים את האור, אל תיפול ברוחך אחי, רק אחזק חזק, קבל השם חזק ואמץ לבך. צעד איתן, לך בדרך לבטח, צעד זקוף, לך בתלם עמך, לא אל תיפול ברוחך אחי, רק אחזק חזק, בקרוב או יופיע מה, זהו, קצר?